שומע מהצד את אריק ואת ינקלה, ואני מתרגש יותר ממנו. אני לא מכיר את אריק הרבה, אני יצא לי לפגוש את אריק בפעם הראשונה, וכפי שאריק אמר, ההתחלה הייתה לא טובה. כולנו זוכרים איזה רע שהיה מסביב, אבל מי שהיה בפנים, כן, אני מול אריק, ואריק מולי, אף פעם אחת, אני חושב שבן אדם, בן אדם נמדד ברגעים קשים, בן אדם נמדד במצבים קשים, כפי שהיה לנו, גם לקבוצת מכבי חיפה בשנה הזו, וגם באופן אישי. וגם ברגעים אחי, אנחנו הסתכלנו תמיד אחד על השני, ואריק ידע לתת כבוד, ואז אריק התגלה במלוא הדרו, מנהיגות, נחישות, הקרבה, הוא עשה כל מה שצריך כדי שהקבוצה הזו תהיה אלופה, ואלה דברים באמת שאי אפשר שלא להעריך, ואני מאוד מאוד, והמועדון בכלל, מאוד מאוד מעריכים את זה. כמובן שמאוד מאוד מרגש היום, מאוד מאוד מצער שאריק נאלץ לפרוש בנסיבות האלה, אבל באמת הדבר הכי חשוב שאני מאחל לו זה בריאות, ואני בטוח שהמועדון באמת ידע וימצא את הדרך הכי טובה לשלב אותו. תודה.